אבא שלי באטרף. אמת, אם הוא לא משריין אותך, אני לא בוחר בו יותר. אמת התורה. אז הנה בוא ננצל פה את הבמה הקטנה שיש לי ברשת. ארבעה מנדטים של פרסים באים איתך. אמת. אבא, אל תקשיב. אבא, תעשה קוסטה עם רנד עכשיו. אז הנה, נתניהו, אם אתה מאזין לנו, אני מבקש ממך וקורא לך, אנא שריין את גלית. כן, כן. למען קולות הפרסים. למען קולות הפרסים. חשובים לנו, באמת. אז זה דבר אחד.